כי ביום ההוא איבד אבי את כל משפחתו בשואה. היא כותבת את זה ככה בערב שמחת תורה. והשיר שהיא כתבה נקרא משפחת הצללים, מאת שולה לוין. סבא, סבתא, בנפקדות, הנעלמים של הילדות, אין דודים ואין דודות, כלולים הם בתיבת סודות. בין דמדומים וסיוטים עולה משפחת הצללים, מתוך דפי ספר שנצרב בדם לידור בכאב, אבי כתב, בתוך שתיקות של זעקה, בצעקות של השתיקה, בתוך לילות ללא שינה, עם הסמכות ללא עדנה, גם שם שומרים מעל, כה דוממים וממתינים שנפגש בסוף ימינו.